רוב האנשים שמסתובבים בבתי קברות רואים באופן טבעי רק מצבות על מצבות. האחיות לורן לב וקרין סמיונוב לעומת זאת רואות גם הזדמנויות עסקיות. אנחנו פשוט מארגנות את כל החלק הלוגיסטי. הטקס עצמו, במקום שאנשים יעמדו, אנחנו מביאות להם כיסאות ושמשיות שלא יעמדו בשמש ומטריות בגשם ומערכת הגברה ופרחים ושמות מוזיקה, וגם אם צריך חזן או שצריך מישהו שישיר במהלך הטקס וינגן. And now the end is near and so I face the final curtain. בשנתיים האחרונות הן ממשיכות מסורת משפחתית שהתחילה בסבא רבא שלהן, שהוביל לוחות שיש על גבי סוס ועגלה בשנות ה-40, והמשיכה באביהן רוני, בוני המצבות. השתיים, שמגיל צעיר שיחקו מחבואים בבתי אלמין, החליטו לפני כשנתיים לפתוח יחד עסק לשיפוץ ושחזור מצבות. לאחר מכן שינו את המודל העסקי, וכיום הן מתמקדות בארגון לוויות. כמו שאתה רואה אותנו, שתי בחורות וזה, אבל אנחנו הופכות להיות פועלות ברגע האמת. מגיעות עם בגדי עבודה, סוחבות, את השתייה, את השמשיות, את הכל, זה דברים כבדים. ואנחנו נהנות מכל רגע, כי אז אנחנו מרגישות שאנחנו עושות את העבודה. מי קל היעד שלכם? מי פונה אליכם? בהתחלה זה היה נדמה כאילו שזה הולך להיות שירות לעשירים בלבד, אבל א', הורדנו את המחירים כדי שזה יהיה שווה לכל כיס. וגם אנחנו מנסות נורא למתג את זה כלא איזה משהו שהוא מותרות. זה בסך הכל מדובר פה בצורך מאוד בסיסי. המחיר נע בין 1,500 ל-2,000 שקלים, וזה באמת כולל, כמו שהיא אמרה, את כל השירות. מה חלוקת התפקידים ביניכן? היא ביותר בהנהלת חשבונות, קשר עם לקוחות וכל המסביב, ואני יותר בשטח, דואגת לקנות, להביא, להעמיס. יש בקשות מיוחדות לאנשים? יש כל מיני, היו לנו פה הרמות לחיים של וויסקי ולוויה יוונית עם מוזיקה יוונית ואוזו, והיה לנו פה פינק פלויד. יש משהו שלא הסכמתם לעשות או שלא תהיו מוכנות לעשות? אני חושבת שאנחנו, התפקיד שלנו זה לספק את הצרכים של המשפחה. כל עוד זה לא נוגד את האינטרסים שלנו ואת האמונה שלנו, אז אני חושבת שאנחנו באמת יכולות לספק כמעט ב-100% את כל מה שהמשפחה צריכה. מלבד הקושי הפיזי שהזכרתם והלוח הזמנים הקצר שיש לכם לארגן כל הוויה, יש קשיים נוספים? איך נגיד מפרסמים את העסק? מאוד קשה לשווק עסק כזה, זאת אומרת, אי אפשר לשים בשלט חוצות שיווק לוויות והשכרות. השיווק שלנו יותר מפה לאוזן. אנחנו מנסות לעשות שיתופי פעולה עם נהגי אמבולנסים, עם מנהלי בתי עלמין, וכל מי שקשור לתחום הזה בעצם. מה לגבי אמונות תפלות שקשורות בבתי קברות? יש? עד היום, ואני הרבה בבתי עלמין, לא פגשתי שום דבר מעופף, שקוף. הכל זה פשוט סיפורים מאלף לילה ולילה. אין פה כלום. זה המקום הכי נעים, הכי שקט, הכי רגוע, הכי פסטורלי. אני אוהבת להיות פה.